אליאב בשבילי הוא... שוביניסט. אבא. דמות להערצה. מדריך. האח הגדול. אבא. אבא שלי, הוא אוהב כל אחד מאיתנו והוא תמיד ימשיך לאהוב אותנו, ואליאב, אני אוהב אותך בחזרה. שמחה נמלאת בתקווה, דמעה בפחד. היום אתה הולך לדרכך, עומד בחלון ומנקב דמעה של נחת ומבטים. אליאב היקר, המון ברכות. ואיחולים ולצדך לדרך חדשה. מאיתנו, החברים שאוהבים אותך מאוד איזה כיף. ומעריכים אותך. עוקב אחר גבך, יוצא לדרך חדשה. סע בזהירות, זו הדרך שלך, מותיר מאחוריך. אליאב היקר, תודה רבה על התקופה המדהימה. אוהבים אותך ובהצלחה בהמשך. שובל של הרגשה יוצא שוב אל דרך חדשה, דרך חדשה. לא שחיכיתי ליום הזה שבו תצעד החוצה, החוצה אל עבר עולמך. זה לא פייר שרק הנוער יחווה את הנשמה האדירה שלך עם כוחות כאלה גדולים, שיש עוד הרבה אנשים שרוצים לחוות אותה, אז שיהיה לך בהצלחה בעזרת השם. אליאב, אוהבים אותך בשם כולם. כשזה מגיע שוב מרגיש משהו מחלחל בי, האם זו דאגה או גאווה? השיר הזה מוקדש לכל הנוער באשר הוא שם, כל נוער נכמש באהבה גדולה. זה הקיץ האחרון שלי איתכם, עם הגשם הראשון אני אעלם. בעיה שאני זוכר רק את שתי השורות, אז כל השאר יחרטט חרטוט. אז תזכרו שהבטחתם לא להיפגש תעצמו את העיניים, כל גשם ראשון ותחשבו עליי. אם עד לפני שעה קלה היינו רחוקים, עכשיו יש